קטן של הפרצוף כן? שלו בתוך ה-Overwatch בתוך הדבר הזה. לשים כזה Overwatch, לשים את ה-Overwatch גיימפליי שלו בצד כזה. כן, כן, כזה, תשים אותו כזה פה משמאל, ופסקל כזה. לבריין רוט. אני לא יכול, אין לי טכנולוגיה כזאת, אחי. אין לי, I do not have the technology. תערוך את זה פשוט, אנחנו ניקח מה אני, בוקס. איך אני בדיוק אצלם גם את זה וגם את זה, תסביר לי. אין לי את הטכנולוגיה, אני אומר לך. טוב, אחי, טוב, בוא נתחיל. תפוח ירוק. התחלנו? יאללה, אני כבר טוב, רגע, מצלם. אבל אנחנו עושים רק לפי איך שאתה אוכל את הפרי עצמו, לא באיך שאתה מוסיף אותו למשהו או מכין הפרי עצמו, כן. הפרי עצמו. תפוח ירוק, בי. אני אומר ביטר. תפוח אדום, אחי. תפוח אדום A טיר. אפריקורט C טיר ריקוד, לדעתי. זה מוצאת זין, כמו הוא שאמרנו כזה, קודם. זה, עכשיו, אבוקדו, משהו, לא, חכה רגע, חכה. עכשיו פה אנחנו צריכים, פה יהיה פיצול דעות, אחי. פה אתה ליברל, אני קונסרבטיב, אתה טראמפ, אני אריס, אמא שלך זונה, אבא שלך גיי. זה ה... זה מה מה ש... לגבי האבוקדו, אבל? אתה לא אוהב אבוקדו אבל? לא. אבל אתה ויגן, אתה לא אוהב אבוקדו? כן, אני טבעוני ואני לא אוהב אבוקדו, אחי. למה שלא... באמת. איך אתה אולי לא אם אני אוהב? שם אותו בכריך, אבל ככה אחי, זה דוחה. ככה סתם מנגו, פשוט לאכול אותו? עם כזה טיפה מלח כזה? וואי, לא, ממש לא. אתה אחי. לשים בסלט? אני אומר נעשה ממוצע, אני אומר די, אחי. די אחי, זה קקי בלבן, זה כמעט חרא. האמת היא פה כן, זה הכי גרוע, אין ממש. אפילו חרא, אין פה F טיר. יש פה אף פעם לא טעמתי את זה. או לשים איזה שב, מה אני אגיד לך? טוב, אחי, זה אז כמו בוא נעבור. פלסטין, זה הכי... סי, בסדר, אני לא תעלה אתה סי. אני הייתי אומר את זה לפחות A, במינימום, כן? אבל... איכס. אחי, אבוקדו זה... אני גם ספאם לא אהבתי אבוקדו, ואז משהו השתנה, אתה מבין? התגליתי. לעולם... תסתכל, אני אספר לך סיפור, אחי. אני ואח שלי, הוא מילניאל, אחי. הוא עם כל האיפים האלה, אתה יודע, בשנות ה-2000, בשנות ה-90, אחי, כולם שם בני 55, 30, כולם שם כאילו אנשים הכי... איך קוראים לזה? כזה היפסטרים, כזה חרא כזה, אתה יודע, תל אביב. אחד מהם הראה לי את הדרך, אחד מהם כמו סייג' אחי. 100% מעשן אחי, מלא מריחואנה, מלא כל מיני חרא. אחי, נראה סטלן. סטלן כזה, אתה יודע, בהיי לבל סטלן. יש סטלן רגיל, וזה advanced, אם אתה מבין למה אני מתכוון. והוא הביא לי כזה סנדוויץ', אני עד עכשיו לא יודע מה הוא הביא לי. אבל הוא הביא לי סנדוויץ' כזה עם אבוקדו ועם כל מיני חרא. זה הסנדוויץ' הכי טעים שמאודי לא, אבל טעמתי. אבוקדו בסנדוויץ' זה אחלה. אבל ככה, אבוק... כאילו... אני אוהב כריך אבוקדו. אם טוב, אתה לוקח אבוקדו, שם מלח ופשוט אוכל אותו ככה. טוב, בסדר, נשים אותו בסיטיר. בסדר. סבבה. טוב, בננה בננה אסטי. זה אס, אחי, מה? אחי, זה הפרי, זה אחד בלקברי, הפירות. אחי, בין A ל-S, אחי. ובלקברי אני אומר, אני חושב שזה יותר A מאשר... כן, זה אחרי הבלקברי. ובלוברי שים A הכי גבוה לדעתי. מהמם. לא, כאילו A, לדעתי. בלוברי. מה? כי בלוברי זה כזה, זה כמו חמניות, זה לא כמו חמניות, זה ליטרלי חמניות, רגע. זה אשכרה רוחמני, זה אחי. פשוט חמניות. תסתכל, אני לא יודע אם זה בשבילי זה אסטיר, אני לא יודע. אני חושב שזה A הכי גבוה פשוט. אמ, קנטילופ זה מה כן, בעברית? אני יכול לקחת את זה. קנטילופ זה מה? אחי, אני פשוט המלון אבל הכתום. המלון הכתום? שים את זה בדיטר, אחר זה מגעיל אחושרמוטה. מה? אחר זה מגעיל, אתה לא מסכים? לא, הוא טעים רצח, מתוק כזה. אני שם אותו בין האבוקדו לאפריקוט, אבל לא אני, לא אתה. טוב. טוב, די, די, אחי. פה עכשיו זה באמת כאילו... פיצול העם, אחי. מלחמת אחים. כאילו, תקשיב, תשמע. אני אגיד את האמת, אני מת על כאילו קוקונט, אחי, גם הייתי קונה שלמים כאלה, אבל זה נטו, אני פסיכופת. אתה לא באמת רואה אנשים קונים קוקונט שלם. תשמע, אני פשוט ממש לא... אחי, לא, קוקוס... אני אגיד לך גם למה אותי, לא רק בגלל התו, אלא בגלל הקונביניאנסי, אחי, עד שאתה שתשבור אותו וזה, איך לבחור קוקונט, אחי. אני אוהב, אבל הרוב לא אוהבים, ואני צריך להודות, אחי, בזה שאני פחות טוב, אחי, אני צריך להודות בזה. רגע, אני בודק... שנייה, אני עושה ריסרצ' טיפה על הפרוט הבא.
טוב, צ'רי, נראה לי זה A טיר כי זה חמוץ מדי. לדעתי. כן, כן, כן. הייתי אני שם את מקבל זה את זה. בלואו A טיר דווקא. מתחת לבלקברי. ולא, אני אישית זה אחד הפירות מתחת לבלקברי אני לא יורד, אחי. טוב, טוב אחי. עכשיו קרנברי זה חמוציות, אני לא חושב שאכלתי בחיים שלי חמוציות. שזה של אנשים זקנים כזה. זה טרה, אחי. אז זה זה נראה, זקנים. האמת היא כן אכלתי זה כזה חמוציות. שים את זה בסיטר אחי, אני לא חושב שזה די. בוא נשים את זה לפני הקוקונט, אחי. מה זה דאטה? אחי, מג'הול, מג'הול. איך זה בעברית? זה מה זה המעובש? תמרים. תמרים? כן. שונא תמרים אחי. לא סובל תמרים, זה הכי מגעיל בעולם בשבילי. אני לא אוהב תמרים תמרים. באמת זה די נמוך. רגע, אתה גם מסכים, אה? תשמע, אני אכלתי את זה בצבא נטו כאילו... מירב? לא, זה פשוט הדבר היחיד המתוק שיש בצה"ל. זה לא מסרטן. הדרגון פרוט, תשמע, בי גבוה. כמו שסיפרתי, הייתי שם באסטיר, אבל כשאני אוכל את זה, זה פשוט אחר כך יש שלשול מטורף, אני אגיד כאילו. לך מה, הדבר הזה יקר, קטן, הוא טעים אחושרמוטה. אבל קונביניאנסי, אחי. כאילו היוקרה וזה, אני אומר, לא איי. אתה אי פעם טעמת דוריאן? אמיתי שלא. לא מוכרים נראה לי. אני לא דומפיס קשה לי לא, אני ראיתי... אחי, אתה מבין שאנחנו עושים משהו ממש חשוב, ואנחנו עומדים... אחי, אנחנו עומדים לעשות פה שלום עולמי, ואתה עם הדומפיס שלך, אחי, עם הפאקינג בלק ג'ק שלך, אחי. יארי בדאז'ה. אני ראיתי דוריאן בישראל, אבל לא קניתי אותו. נראה לי גם אני פעם אחת. אוקיי. טוב, זה רגע, פיג זה... איך קוראים? זה לא זה... איך קוראים לזה פיג? פיג זה תאנה. רגע, אז מה? הדבר הזה מגעיל, והוא מרגיש כמו ג'וקים בפה, אחי. זה כי הוא באמת ג'וק, אתה יודע שברוב התאנים יש ג'וקים? hell no, לא, באמת, כאילו, כי יש צרעות שכזה... ביטיר נמוך, אחי. אני אוהב יותר תאנות מאשר איך קוראים לחרא ליד התאנות? כן, איך קוראים לחרא? מג'הול? לא, בעברית! תמרים? תמרים. אני אוהב יותר תאנות מאשר תמרים. כי תאנה אפשר לעשות מהם ריבה טובה, ותמרים ריבת פרינציפ תמרים. לא, החרא הזה דוחה, אבל לא מדברים על מה אפשר זה אותו חרא, שתי הדברים האלה זה בדיוק אותו חרא, כאילו, זה כזה אותו פים. זה מרגיש אותו דבר. לא, אחי, פיג הכי נמוך, זין שלי. כן, טוב. גוסברי, שנייה, מה זה פעם אחת גוסברי? בגרמניה. גוסברי. שמתי פעם אחת בגרמניה, אחי, זה הדבר הכי מיד בעולם. דמדומיות. איך שזה נראה, אחי, ככה זה בטעם. מדמיין את זה טעם. זה נראה כמו ענבים כאלה. בדיוק, אבל לא מתוק, והוא טוב, סתם כזה מיד רצח. אני לא אכלתי, אז אתה תשים את זה. לא, אני אומר כזה ביקי, חסר פה זה, והוא מיד, כאילו, פשוט באמצע כזה. אם מדברים על ביטיר, לדעתי גרייפפרוט זה ביטיר. כן. למה? כי אם אתה שם על זה סוכר זה החרא הכי טעים בעולם, אבל בלי סוכר זה פשוט גועל נפש. עם סוכר זה מטורף, גם בלי סוכר, הדבר הזה בכל מקרה בריא, ולשים את זה בפלטה כזאת עם הרבה פירות, הדבר הזה זול וזה כזה... מה? אתה יודע, הזקנים יברכו את זה, אחי. טוב, ענבים אדומים. וואי, ירוקים נגד אדומים, אחי, זה כאילו... אני אישית טים ירוק. אני אישית טים ירוק, מה איתך? אני נכנס לטירליסט. אתה קבוצה ירוקה גם? אז יאללה, בוא נשים את האדומים בביטיר ואת הירוקים ב-A. קיווי. וואי, קיווי. שמע, יש לי זיכרונות עם הקיווי, אחי. זה אקסקלוזיב. אחי, במיימי, אחי, עם בלק ג'ק והוקרס, זה מה שאני... אחי, קיווי זה פשוט כזה... שמע, כאילו, הבעיה עם השערות נוגעות לך בלשון, אחי, זה סוף שלך, כאילו, אתה מת, אתה נפטר, אחי, עושים לך לוויה. אבל זה נדיר. מה? בצהל לא היה עם מה לקלף קיווי, אז אתה פשוט אוכל את זה עם השיער, אחי. וואי. לפעמים יש קיווי שהשיער זה לא מזיז, אבל לפעמים אחר זה עושה לך רזדרז'ה, זה עושה לך הרפס, אחי. אם אני רואה קיווי בצהל, תאמין לי ששיער לא יפריע לי. לימון. וואלה, אני אישית הייתי אומר שזה ביטיר גבוה. כי אם אתה שם את זה עם סוכר, טוב. כן. ליים זה לימון, אחי. זה לימון אבל טיפה יותר גרוע, שים את זה בסי לדעתי. ליצ'י אני ממש אוהב. מה איתך? אני אומר, זה אמצע של A. אני הייתי שם את זה ב-10, שים כזה היי A לדעתי.
כן, זה טעים יותר מכל השאר פה, כאילו. מנגו. מנגו אסטר, אס, אחי. אחי. אס, מנגו, מעל הבננה, אחי. זה גוט, אחי. זה אחי, לא גוט. מעל הבננה, לא מעל מנגו, הבננה. מנגו זה מטורף. זה מטורף, אחי, אחי. מנגו, אם אתה רואה דבר כזה בצלחי, אתה גומר. אחי, אבל מה, אני לא יודע, נקטרינה אני מעדיף זה- יותר בננה מאשר מנגו. נקטרינה זה לא אפרסק פשוט? בסדר, אם אתה נכנס לקטנות. נקטרינה זה לא אפרסק? כן, זה פשוט סוג אפרסק, אבל הקרח, בלי השיער. הבנתי. שים את זה באייטיר לדעתי. אייטיר גרוע. מעל ליצ'י, הייתי אומר. מעל ליצ'י? לא. לא, אתה לא אוהב אפרסק? זאת אומרת, זה פה, אחי. אני לא סובלת אחר זה, הפטיר. אורנג'. אסטיר. היי, זה חייב או ב-S או ב... אחי, אסטיר. אייטיר אחי, מה גבוה יש לך? לדעתי. שמע, אני לא מוכן לשים אורנג' בזה. זה מטורף, אחי. אני יודע שזה מטורף, אבל זה קשה לפעמים לקלף את זה, צריך לחתוך את זה. וואי, איזה... וואו, אחי. לא, וואו. זה לפעמים לא טעים, זה לפעמים לא מתוק. תשמע, שים את זה אני אומר לדעתי זה הכי קלמנטין. איזה זה מין אסטיר. תפוזים אם אתה חייב אוכל, לשים, אחי, אם אתה חייב לשים אחד אתה יודע מאלה. מה, אני מתפשר, אחי, ככה, הנה. פפאיה שים בשאול, אחי. אחי, שמת את האורנג' באורנג', אחי, מה איך נגיד? פאשון פרוט בעברית? אני יודע שטעמתי את זה. זה... היא אהבה. פסיפלורה. פסיפלורה, בדיוק. פסיפלורה. אייטיר לדעתי. לא, אחי, אבל אנחנו מדברים על איך אתה אוכל את החרא הזה. אני אוהב פסיפלורה בלי כלום, אחי. הטירסט הזה זה איך אתם אוכלים את זה? כן, בלי כלום, כאילו, פשוט רק את הפרי. אתה לא אוהב פסיפלורה? אתה לא אוהב פסיפלורה, אחי? אני אוהב את הטעם, אבל איך שאתה אוכל את זה... אז זה ליטרלי כמו... זה אותו דבר כמו קיווי, אחי, אני לא מבין. אני שם אותו פה. לא, כי זה מלא עצמות כאלה, זה... אבל זה, זה אותו דבר כמו פאקינג דרגון פרוט, זה אותו דבר כמו פאקינג, איך קוראים לזה? פורמגרנט, אחי, פאקינג... לא, וואי, זה לא אותו הדבר, אחי. לדעתי, אחי, זה כמו קוויאר, אחי, זה מתפוצץ לך בפנים בתוך הפה, זה מביא לך פלז'ר, אחי, אני לא יודע מה אתה מזהה. שים את זה לפחות ב-B, אחי. אחד הפירות האהובים עליי, הייתי שם, אפילו כמעט הייתי שם ב-S. כמעט, אני הייתי שם את זה ב... לא, אחי, אני חושב שזה ספציפית אתה, אבל אם אתה מזה... אני ממש אוהב את הפרי הזה, פיץ' בי גבוה, אחי. לא, אחי, אנחנו שמנו נקטרינה בזה, בוא נשים את זה ליד הנקטרינה. כאילו, נקטרינה, האמת היא, זה פשוט פיץ' אבל עם upgrade כזה. פר, זה וואלה בי, לדעתי, בי. זה פשוט... בי? תפוח, זה תפוח אבל יותר גרוע. פעם הייתי שם את זה ב-S, אבל זה לא יודע. לא, אני לא יודע. מה זה פר מין... רגע. איך קוראים לחרא הזה, אבל זה טעים כזה קצת. אפרסמון. רגע, אפרסמון זה... זה החרא, אני לא אוהב את זה אישית. זה החרא הזה שזה... שזה כמו... זה כמו עגבנייה, אבל זה מתוק, אז זה כזה... כן, זה סי נמוך, אחי. אפילו די. הייתי שם את זה ב-D, אחי, אני לא אוהב את זה. פיינאפל. אחי. אסטיר? A גבוה או S, אחי. S נמוך, S נמוך. S נמוך. אני יכול... לם? לם? איך בעברית? שזיף. כמון, שזיף, כן. שזיף? רגע, איך נראה שזיף? זה כמו אפרסק אבל אדום. שים את זה ליד האפרסק, הייתי אומר. לא, לא, לא. זה כמעט אותו טעם. לא, ממש לא. חמוץ יותר. שם אותו כזה מתחת לענבים. שים את זה מעל הענבים. טוב, בשבילך אני מתפשר ככה. טוב, אחי. אחי, אתה חייב לדעת שרוב האנשים לא אוהבים רימון כמו שהוא. אני מסכים, רוב האנשים לא אוהבים רימון, אני אנומליה. בי כזה באמצע. רימון רק בראש השנה, מה שלך? זהו, זה סיזונלי כזה, אתה מבין? סיזונלי. סיזונלי. סיזונלי אמרה הזונה. פומלה זה פשוט גריפרוקט אבל זה יותר גדול. ומר. כן, אבל לקלף את זה... לא יודע, אני לא אכלתי את זה הרבה זמן, ואם אכלתי את זה... זה מר. אני נראה לי מתבלבל עם הגריפרוקט, אחי. רם, סי גבוה או סי נמוך? מה אתה אומר? סי גבוה. סי גבוה? מה? סי גבוה, יאללה. רסברי? אחי, ויטמין אסטיר, אחי. וואי, אני הייתי שם את זה בהכי גבוה באסטיר אפילו, זה פשוט מאסטרפיס. מה אתם מדברים? לא, פה כזה. אחי, רסברי זה החרא הכי טעים בעולם. האמת היא לא הייתי שם הכי גבוה כי זה ממש יקר בישראל.
באמת יקר. לא, האמת. לא, לא, תראו. עזוב אותך מחירים, עזוב אותך מחירים. רד, מה זה? רגע, אני אבדוק רגע. זרם אדום. זרם אדום. לא מכיר את החרא הזה. זה ליטרלי עשה... תראי איך ש... אני לא יודע מה זה החרא הזה. סטארפורט. מיד רצח סי נמוך, אחי. סי באמצע. אחרי אבוקדו. סטרוברי, אסטיר, אחי, תות בננה, יאללה. שים מנגו מתחת לתות בננה בבקשה. ככה. מנדרינה, מנדרינה. מנדרינה האמת היא גוטד, אחי. לקחת איתך לעבודה ככה, לקלף. שים את זה... יש סיבה למה כל אורנג'. החיילים מקלפים. אם אתה רוצה לשים אחד מהסיטרוס פרוץ, אחי, באסטיר, זה ההזדמנות שלך. לא, זה לא אסטיר, אחי. טוב, אז זה שים ליד טעים האורנג'. רצח, אבל זה לא אסטיר. לדעתי זה upgrade לאורנג', זה יותר קל לקלף, זה יותר קל לאכול, זה יותר... ווטרמלון? לא, זה שונה, זה שונה. וואלה, הייתי שם באייפיר, אבל אחי, זה פלסטין, אחי, שים את זה בבי. מפרינציפ. צודק. אבל די, קצת כבוד, אחי. וואי, אני מת על זה, אחי, מלון ירוק, מה זה? זה גוטד, אחי. צוף. זה למה כזה, רגע, מה? מלון ירוק. זה, רגע. לא, כאילו, קוראים לזה פשוט מלון, אחי. לא, אבל זה, המלון הזה, המגעיל הזה, לא? זה אותו דבר כמו לא, וואי. זה כמו הקנטילופה, אחי, אבל ירוק. שים את זה בקינטילפה, אחי. לא, וואי, זה שונה, זה עולמות שונים. אחי, זה נראה אותו דבר, יש לזה אותו כזה... אני שם את סי גבוה. יש לזה אותו כזה סרפרס שנראה כמו אשח, אחי, אני לא יודע מה להגיד לך. לא, די, אחי, אני חייב... די, אחי, פיקי מינימום. טוב, אחי, טוב. אייז'ן פר. אני טעמתי את זה, זה פשוט ערבוב בין אגס לתפוח. אגס עזייה, רגע, אני אסתכל, אולי אכלתי את זה. שם את זה בין אגס לבין תפוח. אני חושב שפעם אחת אכלתי את החרא הזה. וואלה, לא נראה לי אהבתי. שים את זה בין אגס לתפוח. לקחתי ברמבה. זה פה ככה. גויאבה. גויאבה, האמת היא לא טעמתי בחיים שלי, נראה לי ככה גויאבה פשוט. פשוט ככה לא גויאבה טעמתי. בלי כלום. אני יודע שבישראל אוהבים את אני חושב שים את זה נראה לי ליד הקנטילופה, אחי, כי זה ככה... לא, אנחנו לא טעמנו, אחי, אנחנו לא טוב, יכולים אחי. להגיד. בלאד אורנג' אני לא טעמתי. בלאד אורנג' גם אני לא טעמתי ככה פשוט. לא בקוקטייל או משהו, לא. מה זה? תפוח רפרפת. זה נראה כמו פרי מוואן פיס. אחי, זה ליטר, אחי, זה הפאקינג גום גום הפרוט, אחי. מה זה החרא? רגע. זה החרא הזה. אני חושב שאכלתי את זה פעם, אבל... לא זוכר איך קוראים, אני חושב שאכלתי את זה כשהייתי איזה ילד. אחי, זה דרגון פרוט, מה זה אחר? זה לא דרגון, אחי, זה הפאקינג גום גום הפרוט, זה ההומו פרוט, אחי, הופך אותך להומוסקסואל. בדרך. טוב, אבל לא... אתה לא אכלת? אתה לא... תסתכל את זה כשזה חצוי כזה לאמצע, ואז אני חושב שזה יחזיר לך את הזיכרונות. לא טעמתי, אחי. טוב. גראונד שרי. מה זה? נראה לי זה החרא הקטן הזה. הפאקינג... וואי. המרגרינה הזאת שאתה אוכל ביחד עם הקליפה? לא, זה לא משנה. מה זה? זה דובדבן כתום, אחי, לא אכלתי. לא יודע מה זה אחר. גם סקוואט. סתם. לא, זה תפוז קטן סיני. זה תפוז סיני. לא, זה לא תפוז סיני. קנאם סקוואט? זה החרא הזה שדיברתי עליו. כן, זה תפוז סיני. זה החרא הזה שאתה פשוט גונב לאנשים מהחצר תמיד. תודה. וואלה, זה סי כזה, כאילו לא הייתי קונה את זה. תשמע, אני דווקא אוהב את זה, כי זה החרא היחיד שאתה יכול לאכול איתו את הקליפה. הייתי שם את זה מעל פומלה, אחי. טעם, איפה הפומלה בכלל? בדיוק איפה שכאילו הייתי שם את זה בבי, אני מתכוון. זה כזה... זה אחלה של סנאק, אחי, ואתה... כאילו, למה זה טוב בישראל? כי אתה פשוט גונב, יש את זה בכל החצרות ולא אכפת להם אם אתה גונב את זה. או יכול להיות שכן אכפת להם, אף פעם לא תפסו אותי. מול ברי זה בסדר. רגע, מול ברי בעברית. מול ברי. אחר הפטל השחור הזה שיש בעצים. זה פשוט אומר תות. זה כאילו תות עץ? לא, נכון כשאתה הולך ביערות ויש מלא חרא כזה על הרצפה? זה תות עץ. זה ליטרלי תות עץ, אחי. זה איך קוראים לזה בעברית? תות עץ, אחי. הייתי שם את זה מתחת לקמנות. זה לא בלקברי, אחי. מה? מה? זה אשכרה כמו בלוברי, אבל... זה פשוט, זה אותו חרא בדיוק כמו הקומלות שאתה כזה גונב מאנשים.
זה כזה, יש לזה טעם כזה, אוקיי, לפחות זה- אני מדבר על הלבן לפחות, כאילו. אני לא חושב שטעמתי את השחור. הלבן זה פשוט אחד שלא טפח עד הסוף כזה. בוא לא, נשים אותו... אל תשים אותו באחיד. פה. טוב. כן, כי זה חרא שאתה גונב מאנשים, אחי, בשבש. צימוקים. צימוקים, זה תלוי אם זה צימוקים מיובשים. אפשר לאכול צימוקים לא מיובשים? זה ענבים, אחי. מה, איפה? רגע, איפה, לאן שמת את זה? צימוקים, הנה, זה ענבים מיובשים. אז למה זה פה? כי זה מיובש, זה לא כזה טעים. מה אחי? מה אתה טמבל? אתה דפוק פרום? רגע, אני אוהב צימוקים, אתה מניאק. אכלת איזה 5 פיסות וזהו, כאילו, נגמר לך טולרנס לזה. לא אחי, אני אכלתי השמאלניות הזה שקיות זה- של זכר הזה, אני אוהב את זה בגלידה, מה יש לך? שים את זה בבי אחי. האמת היא שים את זה מעל פומלה. וואלה, שים את זה פשוט מעל פומלה. מה זה ג'ק פרוט, אחי? ג'ק פרוט זה... ג'ק פרי. לא, אחי, אני תשמע, סתם- הישראלים הם... אז זה אפילו... רגע. עשיתי כפרי במקום ג'ק פרי. רגע, ג'ק פרי. זה... זה החרא הזה, סתכל. לא ידעתי שמוכרים... זה... אתה רואה ביוטיוב כאילו זה פאקינג... מה זה? הם מוכרים את זה לפעמים בישראל, זה כמו דומה לדוריאן. אחי, מה זה אחר הזה? אני חושב שטעמתי את זה, וזה... כאילו, אני לא זוכר את הטעם ממש טוב, אני די בטוח שטעמתי את זה אבל. זה כזה טיפה דומה לסוג של מנגו ואננס, אבל טיפה יותר מגעיל כזה, טפל. וכזה, יש שם כזה שכבות, סוג של טעם של שכבות כזה. אתה שומע, אני לא... שם את זה ולא טעמתי, אחי. לא עושים את זה. מה זה מנגוסטין, אחי? מה זה חרא? אחי, זה פאקינג מתפרמין אחר, זה כל ה... אחי, זה פשוט תרופות. מה זה? לא יודע אם אכלתי את זה, אני לא חושב. זה נראה כמו ליצ'י. זה נראה כמו... נראה לי כן אכלתי את זה, יש לי נראה לי זיכרונות ילדות, אבל כאילו אין לי... אני שם לא יודע מה זה, אחי. תסתכל על זה, זה נראה כמו ליצ'י בתוך פלם. אני חושב שאכלתי את זה פעם, אני די בטוח. יש לי... אבל אי אפשר וזה רמבוטן, אחי. זה ליטרלי ליצ'י, אחי, רמבוטן זה פשוט ליצ'י. לא, ליצ'י קוראים לו ליצ'י, אחי. מה זה? זה פאקינג ליצ'י אחר, זה כאילו פשוט ליצ'י, אותו חרא כמו ליצ'י. לא. זה יש לזה נראה לי גם אותו טעם כמו ליצ'י. אם אני זוכר נכון, אני אכלתי את זה. זה פשוט, יש לזה טעם של ליצ'י, אחי. לא, אני לא סומך עליך. טוב אחי, סאוור צ'רי, נשים את זה בבי. מתחת, למעלה, אחרי, סומך, לפני לימון אחרי תפוח אדמה. ווייט קורנט, דומדמיות לבנות. מה? מה זה החרא הזה? what the fuck? זה נראה כמו פאקינג ברסט אימפלנטס החרא הזה מקרוב אחי. נחלתי נראה לי ריבה מזה. תשמע. לא אכלתי את זה בחיים. יו אחי, זה הפרי האהוב עליי, זה הפרי האהוב עליי. מטורף אחי. וואי, זה פירות מטורפות אחי. עתיד כחול לבן אחי. מידה ספיישל רפורט, וואי, כנס לזה, בוא נראה מה זה. legal question NGO. אחי, הם כולם שם, אתה יודע. איך הגענו לחרא הזה? קיצור, יאללה, אני שם את זה בלא מכיר, אחי. טוב. מה, זהו, סיימנו את הטיר ליסט? זהו, זה הטיר ליסט, אחי. וואי, תשמע, זה באמת אחד האגדות הקרח פורטנייט. אם אהבתם את הסרטון, לכו תזדיינו, אחי. אמת. זונות, למה שמישהו יצפה בזה, אחי?